ואני הופכת אנשים שמנים לרזים פעם אחת ולתמיד. אני מאמנת אישית להרזיה ולאיכות חיים ומדריכת כושר מוסמכת מטעם מכון וינגייט. אני שמחה לפתוח היום בסדרת סרטונים עם תרגילי חיזוק ועיצוב הגוף לגיל המעבר. גיל המעבר מאופיין בבעיות מפרקים שונות, דלקות, באוסטאופורוזיס, בבעיות ברצפת האגן, בבעיות יציבה, בטן וגב כמובן. כל אלה ניתן למזער באופן ניכר על ידי תרגול של תרגילים די פשוטים שלא מצריכים שום ידע וניסיון קודם, ובטח לא הגעה לחדר כושר. ניתן לעשות את זה בפשטות ובקלות בבית. והנה התרגיל הראשון שאני מציעה לכם לחיזוק הרגליים והיציבה. מה שחשוב הוא לשים לב לעמידת המוצא. רגליים ברוחב הכתפיים, בטן אסופה פנימה, כתפיים רפויות, מבט קדימה. ומתחילים עם השלכת רגל ימין לאחורה, ויורדים נמוך, ושמים לב שבכל מפרק יש לנו 90 מעלות, ועולים ומעלים את הרגל, ולמטה. אפ, חוזרים, אפ, ושוב למעלה. מצוין. עצם זה שהרגל הימינית עומדת למעלה עוזר לנו לתרגול היציבה. כמובן חוזרים על התרגיל הזה גם בצד שמאל. ככל שאתם הופכים להיות מאומנים יותר, תגדילו את כמות החזרות. בנוסף, תוכלו להוסיף 2 בקבוקי מים ביד ולהכביד עם משקל נוסף על משקל הגוף. זה הכל להיום. אל תשכחו לתרגל ולהיות בקשר בכתובת שמופיעה בתחתית הסרטון. להתראות!